דלדן. פולסטון שולח שם יד. זו בדיוק הסיבה שהבחור הזה מוביל את טבלת החטיפות בליגה, ונמרוד לוי מעניש בצד השני. ליב מסגב לטרי אלן. עודר עכשיו עם כדור ענק לדגן יבזורי שעושה את התנועה על הבייסליין. יקבל את טיימאוט הטלוויזיה ולא יצטרך לבקש את הטיימאוט הזה. הנוכרי, נתנו לו להגיע עד הטבעת, עכשיו הוא נאבק וגם זוכה וגם משחרר את אדריאן. יודע מה, חנוכרי היום? עכשיו יש יתרון מספרי לכתומים. מונרו מעודכן, מחכה לטריילר, זיהה יפה את לייזר. תשמע, זו מסירה ענקית של מונרו. אף אחד בינתיים. יו, זו חסימה של תומאס. סתם אמרתי אף אחד, כי קליי ג'ונסון יש אחת. וזהו. מקבל את דני מון בחילוף. יורה לשלוש. סתם אתה! עם הפאול! קורי וולדן מוריד את ההפרש! וטוקוטו! היינו צריכים את הרגע האחד הזה במשחק. אל ארצי שבעונה לעונת פריצה, אוקיי. קלי! 8-4 לקלי על הפועל ירושלים. איזו פתיחה. זוסמן עד עכשיו לא מורגש. טריק בלק! גרם ל-3,000 צופים לעשות עכשיו. שניות אחרונות של רבע, ארליך צריך לסרוק משלושת במגרש. דייסון! יש! יש לו את זה לג'רום דייסון על הבאזר!